אתם לא תמיד יודעים שאלה אנחנו, אבל אנחנו נפגשים שוב ושוב ברגעים החשובים בחיים. בניהול ותפעול מועדון היולדות מאמי קיי של המרכז הרפואי קפלן, אנו מתרגשים יחד איתכם כשאתם הופכים למשפחה. הילדים גדלים, ובצעד הראשון שלהם לעצמאות, אנחנו פוגשים אותם כשהם נבחנים בבחינת התיאוריה באחד מסניפי התיאוריות שאנו מפעילים עבור משרד התחבורה. יש יציאה לעולם ויש חזרה הביתה, ובנתב"ג אנחנו פשוט מקלים את הדרך עם ניהול מערך העגלות והסבלות שאנו מפעילים. החיים ממשיכים לזוז, כבישים, צמתים, שגרה יומיומית, ופקחי התנועה שלנו דואגים שתגיעו בבטחה, בכל שעה, בכל יום. וכשמגיע הרגע לחפש בית, במעוף לדיור, המרכז לסיוע בדיור שאנו מפעילים מטעם משרד הבינוי והשיכון, אנחנו נפגשים שוב כדי לעזור לכם להגיע לשם. וברקע, בלי רעש, מערכות של מדינה שלמה פועלות, ואנחנו שם, בתפעול ובניהול של עשרות פעילויות ואלפי אנשים שנמצאים שם עבורכם, כל יום. בנמלים, בתשתיות ועד רווחה, הבטחה ופעילויות לאומיות רגישות וחשובות. זו לא רשימת שירותים, זו הדרך שלנו מדי יום. מעוף שירותים מנוהלים, השותפים השקטים שלכם.